שלום חברים יקרים, הגיע הזמן לתרגול השבועי שלנו, והשבוע התרגול שלנו יהיה מאוד מאוד מעניין. מחקרים מראים שכמעט מחצית מהזמן אנחנו לא נמצאים בכאן ועכשיו. אנחנו נמצאים במחשבות על העבר, על העתיד, וכל מיני דברים שמעסיקים אותנו בראש ובעצם מפספסים את ההווה. כמה פעמים קרה לכם שנכנסתם לרכב והגעתם ליעד, בכלל פספסתם את הדרך, לא שמתם לב איך פתאום כבר הגעתם. וזה בדיוק העניין, אנחנו הרבה דברים עושים באופן אוטומטי, ואת האוטומט הזה נרצה לשבור השבוע. המשימה שלנו תהיה כזו, אנחנו נבחר כל יום לעשות פעולה אחת בדרך לא שגרתית. למשל, אם אתם רגילים לצחצח שיניים עם יד ימין, תעשו את זה עם יד שמאל. אם אתם רגילים לשים תיק או שעון על יד ימין, תעשו את זה על יד ההפוכה. אתם יכולים ללכת לעבודה בדרך חדשה שלא הלכתם בה קודם, או לנסוע בכביש חדש. כל דבר שבעצם יוציא אתכם מפעולה האוטומטית. זה גם על הדרך יפתח חיבוטים חדשים במוח שיאפשרו לנו להיות גמישים יותר גם בחשיבה שלנו. אז נצא לדרך בהצלחה, ואם אתם רוצים לעשות את זה איתנו ביחד בקהילה, אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת התרגול שלנו. פעם אחת ביום אנחנו מדווחים שעשינו את התרגול. שיהיה לכם שבוע טוב.